אם עכשיו עוד מעט להיכנס למעשה לאושוויץ, וקצפני כותב באחד מספריו, הוא כותב, מי שהיה באושוויץ לעולם לא יוכל לצאת משם, ומי שלא היה באושוויץ לעולם לא יוכל להיכנס. ופה במקום הזה של, פה ממש ליד הבניין הזה, ב-1994, ג'ק סטרומזה עמד כאן, והוא כותב וניגן, והוא כותב ככה, באפריל 1944 הזמינה אותי ועדת מצעד החיים להצטרף אל קבוצת צעירים שמנתה 6,000 צעירים מכל הקהילות היהודיות בעולם. החוויה הזו הייתה התגלות אמיתית עבורי ועבור כל מי שהשתתף בה. עדיין אינני מבין מהיכן שאבתי את הכוחות לענות על כל השאלות שהצעירים האלה שאלוני. ביקשו ממני להביא את כינורי, ובכניסה לאושוויץ, במקום שבו עמדה תזמורת המחנה שנגנה שירי לכת צבאיים לרגלינו הכואבות, שם בדיוק הוא עמדה במה קטנה עבורי, שם נעמדתי וניגנתי פעם נוספת את אני מאמין. כן, אני מאמין שההבדל בין הברכה לקללה היא תוצאה של בחירה. והדרך לבחור פתוחה בפני כל העמים. היכולת לתרום לאושרה של האנושות נתונה כולה בבחירתו של עם.